שבעה מיני פורעניות באין לעולם על שבעה גופי עבירה, מקצתן מעשרין ומקצתן אינן מעשרין. רעב של בצורת בא, מקצתן רעבים ומקצתן צבעים, גם ראש שלו לעשר, רעב של מהומה ושל בצורת בא, ושלא ליטול את החלה, רעב של כליה בא. דבר בא לעולם על מיתות האמורות בתורה שלא נמסרו לבית הדין, ועל פירות שביעית. חרב בא לעולם על עינוי הדין ועל עיוות הדין, ועל המורים בתורה שלא כהלכה.